אני רואה שוב את הרגע, מדמיין אותו היטב, נושם עמוק עד הנפש, סוגר את הפרטים האחרונים של הפרק. ניצנים יקרים, מה שלומכם? אנחנו בסיום מחצית א' של שנת הלימודים, והחלטנו שלמרות התקופה שאנחנו בסגר ונפגשים בזום, החלטנו שאנחנו נצייר את הסיום מחצית הזה באיזשהו אופן. לקראנו את המשאלות שכתבתם בדיאלוג שלכם, בשיחות שלכם עם המורות, וראינו שכתבתם כל כך כל כך יפה. באמת, הלוואי שהמשאלות האלה יתגשמו. החלטנו שעם המשאלות האלה אנחנו הולכים לנצח. חברים של בית ספר ניצנים ביקשו לברך אתכם, אז זה כאן בסרטון בהמשך, ואתם תראו, אני בטוחה שתאהבו. אני רוצה להגיד תודה רבה ענקית לנבה, תודה ענקית לילד, ותודה ענקית לרותם. שלושתן יזמו את הסרטון הזה. רותם ערכה, הילד יצרה קשר עם החברים, ונבה, נבה בהכל עשתה הכל, מהתחלה ועד הסוף. אז אני רוצה להגיד להם תודה רבה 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 על סרטון מקסים, ולכם אני רוצה להגיד שאני אוהבת אתכם, מתגעגעת אליכם, מאוד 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 אוהבת. ביי, תהנו. תלמידות ותלמידי בית ספר ניצנים בתל מונד, מה שלומכם? אני רוצה לאחל לכם להמשיך להשקיע, ללמוד, לחשוב מחוץ לקופסה. אתם תצאו יותר מחוזקים מהתקופה הזאת, אתם תראו. אל תשכחו לשמור על כושר, לאכול בריא, והשמיים הם הגבול. נשיקות. לתלמידי בית ספר ניצנים בתל מונד, האלופים, אני רוצה לאחל לכם שתמשיכו ללמוד ולהשקיע, וככה עם הרבה מאוד התמדה ונחישות. אני יודע שזו תקופה מאוד מאוד מאתגרת ובאמת לא פשוטה לכולם, אבל תדעו לכם שאנחנו רק ככה עוד קצת, ואנחנו באמת נעבור את זה, וכל זה מאחורינו, ובסוף גם נצחק על זה. אז ליבי איתכם, שולח לכם חיבוק ענק ומחזק אתכם. היי אלופים. לתלמידי בית ספר ניצנים שבתל מונד, אני רוצה לאחל לכם המון המון בהצלחה לשנת הלימודים. אני בטוח שתצאו מחוזקים מהתקופה הזאת, אני יודע שקשה. תשתדלו לשמור על כושר, לאכול בריא וללמוד קשה, שיהיה לכם בהצלחה. לתלמידי בית ספר ניצנים בתל מונד, אני רוצה קודם כל לאחל לכם שהתקופה הזאת תעבור אליכם בקלות, שתצאו ממנה מחוזקים, תמשיכו לשמור על כושר, תהיו בריאים, תלמדו, אל תוותרו לשום מכשול ואתגר בתקופה הזו. תצאו הרבה יותר מחוזקים, אוהב אתכם ובהצלחה. לתלמידי בית ספר ניצנים בתל מונד, מאחל לכם שתצאו מחוזקים מהתקופה הזו, תמשיכו להתמיד, להשקיע, ללמוד, להתאמן. מאמין בכם, מאחל לכם הרבה בריאות, ונצא מהתקופה הזאת חזקים ובריאים. אמן. לתלמידי בית הספר ניצנים בתל מונד היקרים, אני רוצה להגיד לכם שאל תפסיקו ללמוד. אני יודע שהתקופה הזאת קצת מבאסת, אבל תאמינו לי שתצאו ממנה הרבה יותר חזקים ומחוזקים. אז תשמרו על הבריאות שלכם, מאחל לכם את כל השפע והעוצמות שבעולם. לתלמידים המקסימים של בית הספר ניצנים בתל מונד, אני מאחל לכם המון הצלחה. אני מאחל לכם שתעברו את התקופה הזו בצורה הטובה ביותר, שתמשיכו ללמוד ולהשקיע, ואני מחזק אתכם מפה. תאכלו בריא, תתאמנו, תשמרו על עצמכם. אז שלום לכל תלמידי בית ספר ניצנים המדהימים והיקרים. רוצה להגיד לכם שגם אני למדתי בית ספר ניצנים, בית ספר מעולה. אני רוצה לאחל לכולכם שתמשיכו להשקיע בלימודים, ואין לי ספק שתצאו חזקים ומחוזקים מהתקופה הזו. הכי חשוב לשמור על כושר ולאכול בריא. אוהב את כולכם, יא מדהימים. תלמידי בית ספר ניצנים בתל מונד, אני מאחל לכם שתמשיכו ללמוד ולהשתפר, ובאמת אתם מדהימים, שמעתי עליכם הרבה. אז אני רוצה ככה לאחל לכם שתצאו חזקים ומחוזקים מהתקופה הקשה הזאת, קשה לכולנו, אבל הנה אנחנו אוטוטו מסיימים אותה והכל יחזור לקדמותו בעזרת השם.
ואני מאחל לכם באמת שתתקדמו ותשתפרו בלימודים ותקשיבו למורה שלכם, ואל תשכחו לאכול בריא ולשמור על כושר. אוהבים אתכם. שלום לתלמידי בית הספר ניצנים מתל מונד, אני רוצה לאחל לכם שהתקופה הזאת תעבור בטוב, תתחזקו ממנה, תהיו כל הזמן בעשייה, בתנועה, באימון, תלמדו כמו שצריך גם כשקשה, ותזכרו שהתקופה הזאת תעבור, זה עניין של זמן. ביי חברים.